טוב, אז אני גם אשמח להגיד כמה מילים ברשותכם. מבטיח שניסיתי לתמצת את זה כמה שאני רק יכול. בסדר? אז ככה. 50 ימים עד החתונה, פרק 50. הופה! אהבת חיי. זה יום מיוחד ומרגש בטירוף. לכולנו אני חושב. סוף כל סוף, החופש הגדול נגמר והמכשירים בחדר כושר יהיו פנויים. איזה כיף, וגם כי אנחנו מתחתנים וכל הדבר הזה. אני לא מאמין שאנחנו אשכרה במעמד הזה. זה מטורף מה שקצת שרירים וכמה טלטלים בשיער יכולים לעשות, חיים שלי, אני לא אשכח את הרגע בו הכרנו. הכל התחיל ביום בהיר אחד, כשקיבלתי הודעה באינסטגרם. היי נווה, שמי הילד, נחשפתי לעמוד האינסטגרם שלך ולא יכולתי שלא לשים לב לקריזמה שלך, למראה הכובש ולשימוש העקבי באותיות איתן. אם רק היית יודע כמה קשה למצוא היום גברים כמוך. אשמח שנקים בית בישראל ויפה שעה אחת קודם. מה דעתך? ואני, רחום וחנון שכמותי, שנייה לפני שלחצתי על חסום ודווח, החלטתי להוריד סטנדרטים ולעלות בנימוס. היי אלופה, מה שלומך? אחת הנציגות שלנו, תיצור איתך קשר בהקדם, יום טוב שיהיה. ומכאן כל השאר היסטוריה. זאת הגרסה שלי בכל אופן, ואני דבק בה. אולי הילד זוכרת את זה קצת שונה, אני לא יודע, תשאלו אותה אחר כך בין העיקרית לקינוחים. איך נפגשנו לנו בפעם הראשונה, באמצע החורף, בתקופת הקורונה, אי שם בפארק חדרה, עם תה רותח והוגיות הטעימות של אמא שלי, שכבשו אותך כבר מהרגע הראשון. את ישבת על הספסל, אני עמדתי, איכשהו עדיין היינו באותו הגובה, לא יודע איך. אז זרמתי עם זה ובאמת ככה התנהל רוב הדייט. לא בשביל משהו, זה פשוט הרבה יותר נוח ככה למזוג לך תה ולהגיש לך עוגיות. הילד, כשמך כן את, כמו אילת, רק עם שגיאת כתיב. וכמו אילת, גם את חמה, עוטפת, עולה לא מעט. ואם הייתי צריך לתאר אותך בשתי מילים, הן היו הלב הרחב. אשטג לא ממומן. אני עובר דף. חשבתם זה בצחוק כל העניין של הדפים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל נווה והילד בגימטריה זה 518. שזה גם 500 יותר מחי וגם 95 פחות מתרי"ג. וזהו, אין לי יותר מדי מה להגיד על זה, רק רציתי לציין את זה. ועוד משהו מדהים בשם שלך. הילד מתחילה באות א' ומסתיימת באות ת'. וככה בדיוק את, מא' ועד ת', פרפקציוניסטית. כל דבר שאת מתחילה, את חייבת לסיים. מתקלחת ראשונה עם המים החמים, מסיימת לי הכל. מבקשת ביס מההמבורגר שלי, אומרת לי, לך תזמין לך אחד חדש. וזה למה אני כל כך אוהב את החיים שלי, שאת מרגישה איתי הכי בנוח בעולם. אני כבר לא יכול לחכות שהאירוע יסתיים, האורות יכבו, וסוף סוף נדע אם כיסינו את האירוע. אני כמובן צוחק, הם בדרך כלל משאירים פה את האורות דלוקים גם בלילה. ועכשיו ברצינות. נראה לי שאת בכלל לא מבינה כמה אני בר מזל וכמה אני מאושר שיש לי אותך. אני אוהב אותך כל כך ברמה שכואב בעצמות מרוב אהבה. את מצחיקה אותי, מרגשת אותי, תומכת בי, מכילה אותי, מבינה אותי ומלמדת אותי כל כך הרבה דברים על עצמי. אני מאחל לנו שנמשיך להיות אחד בשביל השנייה בכל דבר בחיים, גם בשמחות וגם באתגרים. אני מבטיח להיות הבעל המושלם עבורך והאבא המושלם לילדינו העתידיים. שהאהבה בינינו תמשיך לגדול ולהתעצם מיום ליום, שנקים משפחה מדהימה ואוהבת ושנחייך כל החיים. אשתי היקרה, אני אוהב אותך כל כך.